מאוד אוהב איך ששיחקנו היום, מאוד אוהב את האינטנסיביות, את המחויבות, ומצדיע לשחקנים, אנחנו חזרנו ממאמץ פיזי לא פשוט, והחבר'ה נתנו מאמץ אדיר היום, וכיף לאמן קבוצה כזאת. הרבה זלזלו מהמצב ארצות הברית, אמרו בשביל מה אתם צריכים את זה, זה באמת מה שעזר לכם להתחבר? אני חושב שזה עזר לנו בשני פרמטרים, זה עזר לנו בצד המנטלי או החברתי, יצר חיבור חזק בין השחקנים, וזה עזר לנו גם במובן ששיחקנו באינטנסיביות יוצאת דופן שם. התחרות היא כל כך קשה שאם אתה לא אינטנסיבי אתה נעלם מיד. ואני חושב שגם זה עזר לנו.